מה קורה עם שלי? כאן אילי בישאו, וברוכים הבאים לעוד סרטון של כוח המילקי של אילי בישאו. ומה קורה עם שלי? זה המשפט החדש של הערוץ, והיום אנחנו נעשה משחק האם תלחץ על הכפתור, שזה בעצם משחק כזה שנותנים לך אפשרויות ואתה צריך ללחוץ. אני רק מקווה מאוד שאתם מכירים את המשחק הזה. אוקיי, בואו נגלה, בואו נעשה את זה. מה אם תגלה שאתה בן אדם החכם בעולם ותוכל להשיג את כל מה שתרצה, אבל יהרגו את אחד מבני המשפחה שאתה אוהב בדם קר? זה נשמע קצת קריפי. אין לי שם את זה מוסך במה לבחור. טוב, לא הייתי לוחץ. מה אם אתה היית הכי עשיר בעולם אבל כולם היו עניים? לא הייתי לוחץ. מה אם תהיה הכי עשיר בעולם אבל תהיה הכי חתיך העולם? לא מבין. מה אם תהיה הכי עשיר בעולם אבל תהיה הכי חתיך העולם? טוב, הם קצת התבלבלו פה. בקיצור הייתי לוחץ. מה אם אתה מפורסם אבל התפרסמת בזכות זה שאתה באילומינטי? אילומינטי? אם אני מקווה שאתם מכירים את האילומינטי, הם קצת מטלבים מהכל. אילומינטי. לא הייתי לוחץ, כי אני לא הייתי אילומינטי. לא הייתי לוחץ. תכתבו לי אולי בתגובות מה אם אתם הייתם לוחצים. מה אם תפגוש את ג'ון סינה, אבל הוא הזמין אותך לקרב? מה? לא הייתי לוחץ. ג'ון סינה יקרא אותי. מה אם היית מפוצץ משהו אחד אפילו בלי לראות אותו, אבל יש אחוז מתוך 100% שאתה תתפוץ? וואו, יש להם כמה באגים, הייתי לוחץ, אני מושג על מה הם מדברים. יש לו כמה באגים פה. מה אם היה לך מקדונלדס חינם לכל החיים? אני לא אוהבת מקדונלדס אבל נגיד שכן, אבל תוכל לאכול רק צ'יפס והמבורגר פעם בשנה וכל השאר סלט. מה? לא הייתי לוחץ, אני גם ככה לא הולך למקדונלדס. מה אם תקבל כל מה שתרצה כולל זהב וכוחות על, אבל המשפחה שלך תשנא אותך? מה? הייתי לוחץ, מה אכפת לי שיסדרו אותי? אני לחצתי, רק שתדעו. אהבתי את השאלה, אבל אני אגיד לכם. מה אם אתה יכול להיות בתוך משחק מחשב אחד שתבחר אבל לא לחזור ממנו לעולם? לא הייתי לוחץ, יש לי משפחה וחברים, מה שקרה. לא אהבתי גם את השאלה. מה אם אתה דגור לבד כבר בגיל 8.5? אני לא בטוח שזה דבר טוב, אבל בגיל 18 תצטרך לגור עם ההורים שלך שנה אחת. לא הייתי לוחץ, אני לא רוצה לעבור לגור ב8. חוץ מזה אני בן 11, אז זה לא הגיוני. לא כל כך הגיוני. אני כל כך חתיך. בוא נמשיך. מה אם היה לך כל משחק שאתה רוצה בעולם, אוקיי, זה נראה מגניב, אבל כולם היו מעליבים אותך? הייתי לוחץ. שיעליבו אותי כולם, מה אכפת לי? מה אם אתה יכול להיכנס לעולם של פנטזיה, אבל אתה לא יכול לצאת ממנו? הייתי לוחץ. אני אוהב גיבורי על, מה אני אגיד לכם, אני מאוד אוהב גיבורי על, אז אני אוהב את זה. טוב, אני קורא את הבא. מה אם הייתה לך מה אם היה לך חברה הכי יפה בעולם, אבל גנב היה פורץ לך כל חודש? אם היא הכי יפה בעולם, אני מקווה שאני אהיה מאוהב בה, כי אני לוחץ. מה אם אתה מקבל כל מה שאתה רוצה, אבל לא תוכל לקבל מחשב או טלוויזיה? מה הקשר? ברור שלא, אני לא לוחץ. לחצתי שאני לא רוצה ללחוץ. מה אם היה לך כל דבר שרק תחשוב עליו, אבל תצטרך לשלם 1,000,000 שקל ולקבל 1,000 כאפות? לא הייתי לוחץ. מה זה השטויות האלה? לא אהבתי את השאלה. מה אם אתה פוגש את היוטיובר האהוב עליך, אבל הוא שונא אותך? הייתי לוחץ. הלוואי שספייסי קראפ ישנא אותי. אהבתי את השאלה. מה אם כל מה שתרצה תקבל בחינם, אבל כל מה שאתה מכיר ישנא אותך ויקנא בך? וואו, לא הייתי לוחץ.
מה אם היית ראש ממשלה, אבל לא יהיה לך זמן לדבר עם המשפחה בחיים? לא הייתי לוחץ. מי בכלל רוצה להיות ראש ממשלה? מה אם אתה הכי טוב בהכל, אבל אין לך שכל ואהבה? וואו, זה קצת מעליב. לא הייתי לוחץ. מה אם היה לך חבר סלש חברה לכל החיים, אבל היית רב איתו כל יום שבת? בסדר, הייתי לוחץ, מה הבעיה? מה אם אתה כל דמות אנימה שתבחר, סון גוקו מדרגון בול, אבל אתה צריך להתמודד עם ההשלכות של עולם האנימה? הייתי לוחץ. סון גוקו מת וחוזר לחיים כל שנייה בדרגון בול, אז מה אכפת לי? מה אם אתה היית האיש הכי חזק, הכי עשיר, הכי מגניב והכי מוכר, אוקיי? אבל לא היו לך חברים ואהבה. לא הייתי לוחץ, קצת קשה להתלבט. נעשה עוד 2 שאלות ואז נצא מזה. מה אם אתה חכם אבל כל החברים שלך טיפשים? הייתי לוחץ. אז אני אלמד אותם דברים, ואני מאוד רוצה לעשות את זה בנשים. מהי עם? אתם האם שלי. זהו, זו השאלה האחרונה. מה אם על כל שנייה שאתה נושם תקבל ערימה של 200 שקל? אבל היית נראה בול כמו ערימה של 200 שקל. הייתי לוחץ. אני אוהב שאנשים ככה קוראים לי 200 שקל. אוסף שאלה, האם תלחץ על הכפתור? עכשיו אנחנו הולכים בעצם לעשות שאלה של זה. בואו נבדוק מה הולך פה. אני לוחץ. זה לא עובד. למה זה לא עובד? הנה זה עובד. אוקיי, אשכרה, אני מאשר את תנאי השימוש. כן. אוקיי, אנחנו מאשרים, אז אפשר להשתמש בזה. אוקיי. מה אם בוא נכתוב לו, אתה היית מגלה חייזר, אוקיי, אבל הוא היה תוקף אותך. אוי, זה נראה טוב, זה טוב. אני לא רובוט. אני מניח שאני לא רובוט. אולי אני רובוט. אוי, אשכרה הוספתי את זה. זה הוסף. אשכרה הוסף. טוב, מה קורה עכשיו? אנא אמץ אינך רובוט. כן, תגיד. טוב, אז עשינו את זה. אוקיי. התחבר לאתר, האם תלחץ על הכפתור, כבר עשיתי את זה. טוב, זהו, בעיקרון זהו. זהו עם שלי, כאן נגמר הסרטון, אני הייתי אילי בשאו, תמשיכו לעקוב אחריי, תנו בלייק, תנו ככה בסובסקרייב, ותכתבו לי בתגובות אם אהבתם את הסרטון או לא. חברים, הערוץ קצת גדל בזמן האחרון, אני נורא שמח שזה קורה. ואני הייתי אילי בשאו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות חברים, אני אוהב את כולכם, את כל המעריצים שלי. ביי עם שלי.